עכשיו אנחנו פותחים בצק לעוגות שמרים. יוסף, פתח לנו אותו, יוסף. וואי. יוסף, איך אתה יודע איזה גודל לקבוע? 25 שנה. זה האיש מקצוע שלנו, יוסף הקונדיטור. הוא איתנו הרבה זמן, מייצר לנו את הסמבוסקים, את העוגות, את הפיצות שאתם אוכלים כל יום. זה האיש. תגיד לי, מה אתם עושים פה? שפכטל? שפכטל, עבודות צבע, עבודות גבס. אבל זה אכיל. זה אכיל. הרבי בפעולה, חבר'ה, הרבי בפעולה. רגע, אז בעצם מה שיש פה, זה הופך לעוגות שמרים? זה הופך לעוגות שמרים. יוני, בוא תראה, בוא, הרב בפעולה, בוא. הרב נותן בראש. וואי. תן לנו את זה, יוסף, תן לנו את זה. יאמה, כמה שוקולד. אם גם אתם רוצים עוגה מפוצצת בשוקולד, שימו לב כמה שוקולד אנחנו שמים. לאן הם מגיעים? תגיעו אליי, למאפיית הנביאים, אני אפנק אתכם עוגה לשישי טובה, ופרווה, שתוכלו לאכול אחרי הבשר, אחרי הקידוש, אחרי הכל, רק אצלנו. מחכה לכם.